נו, קיצר, תפתח. לא! נו, תפתח כבר! סע. נו, פתח! אני אסמור. לא. נכון? אני מוכר. צילמת את זה! אתה צילמת את זה! אל תשתה לי את הכל. זה טעים. מה אתה מזיז? נו, וואו, פאק, קבל. מה? איזה אידיוט, למה אתה שופך את זה? הוא שפך. טו דו דו דו. הנה המנטוס עדיין פה. לא ראיתם? אני שווה. לא, אנחנו רוצים לשתות את זה. אמא שלך. עדיין נשאר. קבל. תשלם את זה. תן לי. This is the mini mentos. מנטוס. נפתח? צלם? כן, זהו. מנטוס. אתה זורק מנקבה.